זה היום בקיסריה. סתם בדיחה, זה מה שיצא. בדיחה גרועה, נכון שסתבכתי עם כמה זמרים, עם דור שלם ואיתם, אני לא צריך להמשיך את הבדיחה, גם ככה אומנה. עכשיו, לענייננו. אני רוצה... אתם זוכרים את הילד בירוחם שלא התייחסו אליו, אתם זוכרים את זה? אוקיי, אני החלטתי בהופעות שלי לארח גיטריסטים וגיטריסטיות. מה זה אומר? ילדים שולחים לי לאתר שלי, avisimgolan.com, קטעי וידאו, אני רואה את זה, ונפגשים ומופיעים איתי, עד עכשיו הופיעו אותי לפחות 10 גיטריסטים וגיטריסטיות. הלימיט זה עד גיל 13, ואתם לא יודעים איזה דור גודל במדינה הזאת. זה מדהים. היום מופיע איתנו ילד ששמו אופיר. זה הילד, שימו לב. אוקיי, נבדוק שיש סאונד. לא, בסדר. יש סאונד. האמא סיפרה לי שהוא לא היה שם בלילה, הוא לא אכל כלום היום, והאמא לפני התקף לב. אז האמא מתעלפת, יש פה רופא? היא פה. היא פה, הנה, מתחילה איתו. אפשר לשיר מישהו רוצה.
לא רוצה לרדת, אבל לא יכול. אוקיי, בסדר, הסיפור פשוט, בגלל שאנחנו בעניינים ישראלים. אני החלטתי לעשות עוד קטע. הפתעתי הלהקה הכי גדולה במדינת ישראל שהוקמה עד היום, זה והחלטתי לעשות קטע שכברת, אני מעריץ, לפי דעתי זה גיטריסט.